מסכת הוריות. לפני שנתחיל את הגמרא, כמובן אנחנו רואים את המילים הראשונות במשנה, הורו בית דין לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה. אז קצת נראה את הפרשיות בפסוקים. פרשת ויקרא, שעוסקת בקורבנות, מביאים את המנחות, אחר כך את השלמים, עולה. וכשהתורה באה לדבר על קורבן חטוס, אז היא מתחילה כך. נפש כי תחטא בשגגה מכל מצוות השם וכולי. אם הכהן המשיח יחטא. התורה פותחת בפרשת כהן גדול שחוטא, שהוא מקריב והקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר תמים לשם לחטאת. וכולי. הפרשייה השנייה זה ואם כל הדת ישראל ישגו. אומר רש"י, הדת ישראל אלו סנהדרין. ונעלם דבר מעיני הקהל ואסור אחת מכל מצוות השם מה שלא תעשה לה והשם. זאת אומרת שבית הדין הגדול אמר הוראה, הורה איזושהי הוראה שהיא הייתה הוראת טעות. והקהל עשה על פיהם אחת מכל מצוות השם. והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת והביאו אותו לפני אוהל מועד. אז יש לנו פר כהן משיח ופר של בית דין, פר העדה. אז דבר ראשון, המשנה שלנו תדון. מה דינו של כל יחיד ויחיד מן הקהל שעשה את החטא הזה? האם הוא מביא קורבן? לא מביא קורבן. קורבן אישי. וגם אנחנו צריכים להבין מי הם הקהל שמביאים את הפר. זה צריך להיות במימון הציבור כולו. ומי זה קהל? כמה ציבור זה קהל? או שזה במימון בית הדין? במקרה שרוב הקהל חטאו, או גם מיעוטם חטאו. אחרי זה יש שם בפרשה אשר נשיא יחטא. שהוא מביא שעיר עיזים זכר תמים, ואחר כך, ועם נפש אחת תחטא בשגגה. אדם פרטי. אז מה הוא מביא? שעירת עיזים תמימה נקבה, או כבש לחטאת נקבה תמימה יביאנה. במילים פשוטות, שעירה או כסבה. אלו הפרשיות בויקרא. אחר כך בספר במדבר, בפרשת שלח, אחרי פרשת המרגלים, כתוב שם כך. וכי תשגו ולא תעשו את כל המצוות האלה אשר דיבר השם אל משה. מה זה כל המצוות? אומר רש"י בעבודה זרה כתוב מדבר, שזה מצווה אחת שהיא ככל המצוות. זה עבודה זרה. אז מה כתוב? והיה אם מעיני העדה נעשתה לשגגה. זאת אומרת, הסנהדרין טעו. ועשו כל העדה, פר בן בקר אחד לעולה לריח ניחוח לשם, ומלכתו ונזקוק המשפט, ושעיר עיזים אחד לחטאת. אז אם הציבור טועה באבון של עבודה זרה, אז זה פר פלוס שעיר עיזים. ועם נפש אחת תרתה בשגגה, והקריבה עז בת שנתה לחטאת. אין שעירה או כסבה, יש עז, היינו, שעירה בלבד. עד כאן הפסוקים. עכשיו נעבור נראה את המשנה. אומרת המשנה, הורו בית דין לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה. והלך היחיד ועשה שוגג על פיהם. למשל, הם הורו שמותר לאכול חלב, והלך היחיד ואכל חלב. בין שעשו בית הדין בעצמם ועשה עמהם. ולא רק זה, אלא בין שעשו ועשה אחריהם. ועוד יותר, וגם במקרה שלא עשו והוא עשה, שלא עשו ועשה היחיד הזה, פטור. הוא פטור מלהביא קורבן יחיד, מפני שתלה בבית דין. הטענה של המשנה שלנו אומר שכל יחיד שעשה אבון
שחייבים עליו קורבן, כסבה או סעירה, אבל הוא עשה את האבון הזה בגלל שכך הורו בית דין שזה מותר, לא יביא קורבן יחיד. הורו בית דין וידע אחד מהם שטעו, אחד מהדיינים יודע שהם לא צודקים. או תלמיד והוא ראוי לא הוראה, הוא יודע שהם טועים, והלך ועשה על פיהם. למה הוא עשה על פיהם? הגמרא תבאר שהוא שגג בעניין הזה של מצווה לשמוע דברי חכמים. בין שאסור ועשה עמהם, בין שאסור ועשה אחריהם, בין שלא אסור ועשה, הרי זה חייב. מפני שלא תעלה בבית דין, הוא לא עשה את האבון, כמובן שהוא חשב שזה מותר, הוא ידע שבית דין טעו. זה הכלל. התולה בעצמו, שהוא מצד עצמו, קם ועשה. לא בגלל בית דין. חייב חטוס על השוגג הזה, והתולה בבית דין פתור. אומר שמואל, לעולם אין בית דין חייבים עד שיאמרו להם מותרים אתם. עבדי ממן ארדו אמר, עד שיאמרו להם מותרים אתם לעשות. רק אז זה נקרא ממש הורו בית דין. מה הייתה מה? לפי שלא נגמרה הוראה, כל עוד שהם לא אמרו מותרים אתם לעשות. אומר רבה יפנן המתנינה. אנחנו יכולים להוכיח את זה מהמשנה בסנהדרין. שם המשנה עוסקת בזקן ממרא. שהתווכח עם הסנהדרין, והם לא קיבלו את דעתו. חזר לעירו שנה ולימד כדרך שלימד, פטור. אבל הורה לעשות כמו דעתו נגד דעת הסנהדרין, חייב מיתה כזקן ממרא. אז מה אנחנו מדייקים? איך המשנה שם כותבת? הורה לעשות. אומר הבא בהפנה על המתנינה, המשנה בכתובות ביבמות. הורו לה בית דין להינשא. אישה שבא עד אחד והעיד שבעלה מת. ובית דין הורה לה להינשא. והיא במקום להתחתן, והלכה וקלקלה, זינתה. ובסופו של דבר בעלה בא ונמצא שהוא חי. היא הייתה אשת איש, חייבת בקורבן. שלא התירו לה, אלא להינשא, היא לא עשתה את מה שהתירו לה. אז גם פה אנחנו מדייקים ש... מה זה נקרא הורו בית דין שהם אמרו לעשות. אומר אבינה הפנה על המתנין, הורו בית דין לעבור על אחת מכל מצוות האמורות בתורה. ותו לא מידי. שלושת הראיות האלה אין ערעור אחריהם. היא כדה אמרה אמר שמואל, אין בית דין חייבים עד שיאמרו להם, מותרים אתם לעשות, זה שמואל אמר. רב דימי בא ואומר, לא. רב דימי מן ארדו אמר, אפילו מותרים אתם. כבר נגמרה הוראה. אומר אביי ועולות נענחי. חזר לעירו ושנה או לימד כדרך שלימד פטור. הורה לעשות חייב. רואים שהוראה זה כשהוא אומר לעשות. אומר הבא בבעולות נענך יהרו לבית דין להינשא והלכה וקלקלה חייבת בקורבן. שלא יתירו לה אלא להינשא. אומר אבי נקושיה שלישית ועולות נענכי. הורו בית דין לעבור על אחת מכל מצוות אמורות בתורה. תו לא מידי. חוזרים למשנה. כתוב והלך היחיד ועשה שוגג על פיהם. וניתנה ועשה על פיהם. שוגג גם עלי. זה מיותר. אומר רובה שוגג להטויה הורו בית דין שחלב מותר. ונתחלף לו חלב בשומן ואכלו. גם אז פטור. על פיהם? על פיהם ממש. זאת אומרת, המשנה פה באה לרמוז לשני מקרים. מקרה אחד, הלך היחיד ועשה על פיהם, ממש על פיהם, הם אמרו מותר לאכול חלב, הוא הלך ואכל חלב. מקרה שני, לחדש שגם אז הוא פטור. במקרה שהוא שגג, הוא ראה חתיכת חלב לפניו, הוא חשב שזה שומן, אכל אותה. אחר כך התברר לו שזה היה חלב. גם במקרה כזה אני אומר, אילו הוא היה יודע שזה חלב, הוא היה אוכל כיוון שהוא חשב שזה מותר, כי הרי בית דין התירו. גם במקרה כזה הוא פטור מקורבן. אומרת על זה הגמרא, והיא כדה אמרו מרוב ולהפך. שוגג על פיהם הוא זה פטור, כי הוא ממש תולט עצמו בבית דין, אבל התחלף לו חלב בשומן ולכן אכלו. במקרה כזה הוא כן חייב. זה לא נקרא שהוא תולה בבית דין, הוא אכל כי הוא טעה. זה נקרא תולה בעצמו. אומרת הגמרא, מילתא דפשיטא ליה לרובה,
או לצד הזה או לצד הזה, קומי בואי אלי לרום בר חומה. זה בואי רום בר חומה. הורו בית דין שחלב מותר ונתחלב לא בשום מען והחלו, שואל רום בר חומה, מה הדין? זה נקרא תולה בבית דין ופטור, או תולה בעצמו וחייו? אומרו ותושמע. הלך יחיד ועשה שוגג על פיהם, שוגג על פיהם, למה לי זה מילים מיותרות, לכאורה עליו להטוי, הורו בית דין שחלב מותר ונתחלף לו, חלב ושומן והחלו פטור. דוחה הגמרא ואומרת, לא, דיל משוגג דווקא שהוא גם שוגג על פיהם ממש פטור, אבל נתחלף לו חלב ושומן והחלו חייב. יקדה אמרו אמרו ותוש מה להפך. הלך יחיד ועשה שוגג על פיהם, מה אליו שוגג על פיהם עודי פטור, אבל נתחלף לו חלב ושומן והחלו חייב. דוחה הגמרא ואומרת, לא, דין מהמשנה רומזת את שני הלכות. או שוגג, או על פיהם. כל הדיון הזה בין רוב אל רומי בר חומר, אומרת, אז זה הגמרא בפלוקטה. נחלקו בזה המוראים הקודמים. הורו בית דין שחלב מותר, ונתחלף לו חולה חלב בשומן, והחלו. רב אמר, פטור. כיוון שזה נקרא שהוא תולה בבית דין. רבי יוחנן אמר חייב, זה לא נקרא תולה בבית דין. הוא פשוט שגג, הוא התבלבל בין חלב לשומן. מיתווה. מעם הארץ בעשותה. לא כל עם הארץ חייבים, אלא חלק מעם הארץ. מה זה בא למעט? פרט למומר. אדם מומר שעשה חטא, לא מביא על זה קורבן. רב שמעון בן יוסי אומר, משום רבי שמעון, הרי הוא אומר, אשר לא תעשנה בשגגה והשם, או הודה. מי הוא זה שחייב קורבן אדם, שפשוט לא נודע לו, ועכשיו נודע לו? זאת אומרת, השב מידיעתו מביא קורבן על שגגתו. אדם שאם הוא היה יודע, הוא לא היה עושה את הפעולה, הוא מביא קורבן. אבל אדם כזה שהוא מומר, שלא שב מידיעתו, גם אילו הוא היה יודע, הוא היה אוכל את החלת. אדם כזה אינו מביא קורבן על שגיגתו. מה ההבדל בין תנקם על רב שמעון, מאיפה לומדים את, את הדין שמומר לא מביא קורבן? רק מה תגיד לי עלם ודפיות. אומרת הגמרא, ואם איסה... אם אתה אומר שדווקא מי ששב מידיעתו מביא קורבן, הרי האדם הזה שבית דין אמרו שמותר לכל חלב, והוא שגג ואכל שומן, איך אתה אומר שהוא חייב קורבן? הרי גם אם הוא היה יודע שזה חלב, הוא לא היה שב מידיעתו, הוא היה אומר בית דין אמרו שזה מותר? אומר רב פופה, כסבר רבי יוחנן, כיוון דכי מסיידא לא עולה בית דין אדרבהו, והוא נעמי הדר בי, אם בית דין היה נודע להם שהם טעו, הם היו מתחרטים בוודאי. וגם הוא בוודאי היה מתחרט, מכיוון שבית דין היו מתחרטים. לכן דבר כזה שב מידיעתו קרינן. זאת אומרת, אילו היה יודע שזה חלב, והוא היה יודע שבית דין טעו, הוא לא היה אוכל. וחיה. אומר רוב ומודרה, שאינו משלים לרוב ציבור. יש לנו הלכה שבית דין לא מביאים פר, רק אם רוב הציבור חטא על פיהם. אז אם חצי מהציבור, בדיוק חצי, חטאו בשגגה, זאת אומרת, הם אכלו חלב כיוון שבית דין התירו, והוא, שהוא ישלים לרוב ציבור, לא אכל חלב כי הוא ידע שזה חלב, הוא פשוט התחלף לו חלב בשומן. למרות שהוא אישית פטור מלהביא קורבן, אבל הוא לא מצטרף לרוב ציבור כדי לומר שרוב הציבור פה חטאו ובית דין יביאו פעם. למה? מה הייתה עם המקרו בשגגה, עד שיהיו כולן בשגגה אחת. טוב, אמרנו במשנה, בקטע הראשון, בין שעשו ועשה עמהם, בין שעשו ועשה אחריהם, בין שלא עשו ועשה הפטור. למה לי למתנה כל הני? כל שלושת המקרים האלה, משלם הרישה, לא זו אף זו קטני. לא רק המקרה שהבית דין עשו ביחד איתו, אלא גם אם הוא עשה אחריהם, וגם אם הם בכלל לא עשו, גם אז הוא פטור. אלא סייפה, דלחיובה. הרי בסייפה מה מדובר? שהוא יודע שהם טעו. אז איפכם מבו אלה. עונה הגמרא, בקטע השני זה כבר לא כתוב באמת בדרך שלא זו אף זו. אלא זו ואין צריך למזוג טונים. לא רק במקרה כזה.
שהוא עשה, שהם עשו ועשה עמהם, הוא חייב, אלא גם במקרה שעשו, אלא, ואין צריך לומר שגם במקרה שהם עשו, הוא עשה רק אחריהם שהוא חייב. וכל שכן, במקרה כזה שהם בכלל לא עשו, והוא עשה לבד, שהוא גם כן חייב. זה נקרא זו ואין צריך לומר זו. וידע אחד מהם שטעו או תלמיד וראוי לא רעה. כשאתה אומר, טעות לא מולי. מה החידוש במקרה של תלמיד וראוי לא רעה? או מהרוב היית צריך סק אלת החמין, היה נמי לגמיר וסביר. תלמיד כזה שהוא יודע את הסוגיות, והוא גם מבין דבר מתוך דבר, זה הכוונה סביר. אבל גמיר ולא סביר, אולי באמת לא נאמר כך, ונאמר שהוא גם פתור. ממש מלון, שהוא גם חייב. אמר לו, אביי, אבל כתוב שהוא ראוי להוראה. תלמיד שהוא ראוי להוראה, גמיר וסביר משמע. אמר לי, אנו אוכי כה אמיני. אם יהיה ואמינה נמי לגמר וסביר, אבל לגמר ולא סביר לא. לכן תנה משנה מיותרת, ראוי לא רעה, לא ממשמעות של המילה ראוי לא רעה, אלא ממשנה סיירה, נלמד שאפילו גמר ולא סביר, גם הוא במקרה כזה יהיה חייב. הבח לא גורס את ההמשך סביר ולא גמר. כן, כי הוא סובר שאדם כזה באמת יהיה פתור. שסביר ולא גמיר, הוא לא יכול לסמוך לבד על סברתו. ראוי לא ראה כגון מן, או מרו וכגון שמעון בן עזאי, ושמעון בן זומא. רש"י אומר עליהם שהיו יושבים לפני חכמים, והיו ראויים להוראה כדאמרין להם בסנהדרין, מי מהדנים לפני חכמים? שמעון בן עזאי ושמעון בן זומא. אמר לו רו וכי גבנה, תלמיד כזה חכם כמו שמעון בן זומא, שמעון בן עזאי, מזידו. אם הוא יודע שבית דין טועים, הוא לא נקרא בכלל שוגג. הוא לא יביא קורבן. אומרת הגמרא, עונה לו רובה, הוא לטעמי חד את תניא. הברייתא הזאת היא בעצם המקור לדין של המשנה שלנו. מה עיקר הדין שלמדנו במשנה? שיחיד שעשה על פי בית דין, פטור מקורבן. מי אמר? לתניא. בעשותה אחת. נפש כי תרתה בעשותה אחת מכל מצוות השם שלא תעשה. יחיד העושה מפי עצמו חייב. זאת אומרת בעשותה אחת שהיא עשתה על סמך עצמה. אבל אם הוא עושה בהוראת בדין פטור. כיצד הוא בדין שחלב מותר. ונודע לאחד מהם שטעו תמיד יושב לפניהם וראוי לו רק כגון שמעון בן עזאי. יכול להיה פטור גם כן. תמוד לומר בעשותה אחת. יחיד העושה על פי עצמו חייב. בהוראת בית דין פטור, ופה הוא לא עושה בהוראת בית דין. אז הנה פה המשנה מפורש נתת דוגמה לתמיד הראוי לא ראה כשמעון בן זומא. אלא איך היא משכחת לו? כגון דיוד? הרי לכאורה הוא מזיד. אלא מה? כגון דידע ואסור. וכתאי במצווה לשמוע דברי חכמים. לדידינם ולטעו במצווה לשמוע דברי חכמים. מה הכוונה? תמיד הזה ידע שבית דין טועים. והוא ידע שאסור לכל חלק. הוא חשב שהיות ובדינורו, אז מצווה לשמוע דבריהם גם כשהם טועים. בזה הוא טע, ולכן הוא אכל חלק. אז הוא נקרא שוגג על אכילת החלב הזאת, אבל הוא לא נקרא תולה בדעת בית דין. כי את ההלכה הזאת הוא לא שמע מבית דין. שכשבית דין טועים הוא טע לכל חלק. לכן יביא קורבן, שוגג. זה הכלל אמר לו במשנה, תולה בעצמו חייב. מה זה בא לרבות? להטויה מי? להטויה מבעט בהוראה. אדם שאף פעם לא שומע בכל ההוראה, בכל הוראת בית דין. פתאום כשבית דין אמרו לו, אכול חלב, הוא אוכל חלב. תודה רבה. זה לא נקרא שהוא אכל בגללם, הוא תמיד מבעט בהוראה שלהם. הוא חייב קורבן. תולה בבית דין? מה זה בא? להטויה. שהוא פטור. להטויה הורו בית דין וידעו שטעו וחזרו בהם. אבל הוא עוד לא התעדכן שבית דין חזרו בהם. ולכן הוא יהיה פטור מקורבן. כשאתה מראה מקרה כזה או בהדי קטן אלה, המשנה בדף ג' עמוד ב', הורו בית דין וידעו שטעו וחזרו בהם, ואחר כך הוא עשה את החטא. כי הוא שהוא לא ידע שבית דין התחרטו רב שמעון פותר. עונה הגמרא, תני, ועוד הרבה מפורש. רומזים את זה במשנה, ואחר כך מפרשים בזה את המחלוקת. אומר רבי יהודה, אומר שמואל, זו דברי רבי יהודה. כל הדין של המשנה שאמרנו, שהיחיד שעשה חטא על פי בית דין פטור מקורבן, והבאנו מקודם את הברייתא
בעשותה אחת. זה רק שיטתו של רב מאיר, שיטת רב יהודה. אבל חכמים אומרים, יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב. כן יביא קורבן פרטי, כסבה או שעירה. מהי רב יהודה? איפה אתה יודע שרב יהודה הוא זה שפתר? דתניא, אם נפש אחת תחטא בשגגה בעשותה, הרי אלו גימל מיעוטים. כאילו כתוב, נפש תחטא, אחת תחטא, בעשותה תחטא. אנחנו לומדים מהמיעוטים האלה שלושה דברים, אחד מהם הגמרא מציינת כאן, העושה מפי עצמו חייב, בהוראת בית דין פטור. הברייתא הזאת מופיעה בתור הסקויאנים. סתם ספרו זה רב יהודה. אז אם כן, רב יהודה פותר. מהי רבונו שחולקים ומחייבים? דתניא, גם זה כתוב בתור הסקויאנים. עדיין אני אומר, מה זה עדיין אני אומר? אז רש"י בסוף הסוגיה מביא את הכותרת של הברייתא. אני אקרא ברש"י. כתוב בברייתא ככה. בעשותה יכול יחיד שעשה חייב חייב, שניים שעשו פטורים, תלמוד לומר מעם הארץ, אפילו מרובים, גם הם חייבים. גם מרובים שעושים עוון, הם חייבים קורבן. ממשיכה הברייתא ואומרת, ועדיין אני אומר, מיעוט קהל שחטאו חייבים. למה? שאין בית דין מביאים פר על ידיהם, לא מצינו שבית דין יביאו פר, עוד מעט הגמרא תשאל מה קשור בית דין פה. אבל רוב קהל שחטאו, אולי נגיד שהם יהיו פטורים, שהרי בית דין מביאים פר על ידיהם. תלמוד לומר מהארץ אפילו רובה, ואפילו כולה, גם כל הקהל כולו יביאו כולם קורבן. עד כאן הברייתא. תחילה הגמרא לברר במאי. אילם הם בשגגת מעשה. כל הקהל עשה חטא, כי שגגו, לא ידעו את הדין. בית דין, מה יביא לתאיו? מה קשור בית דין? מה שלא בהוראת בית דין, בית דין ממה איתו? שלא בהוראה? ודאי שבית דין לא מביאים אף פעם קורבן. אלא מה תגיד שמדובר כאן בהוראה? שהם עשו על סמך הוראת בית דין? והוקי כתיב מעם הארץ, הפסוק הזה שהברייתא מצטטת, בשגגת מעשה עוד הכתיב, שהם פשוט לא ידעו את הדין. לא במקרה שהבית הדין טועה בהוראה, אלא לב. אחי כאמר, זאת כוונת הברייתא. יש לנו שתי פרשיות שונות. פרשת הוראת בית דין ופרשת שגגת מעשה. שאנשים עושים חטא כי הם שכחו שזה אסור. לא ידעו לרגע שזה חלב. חשבו שזה שומן. והברייתא מנסה להשוות ולומר ככה. מיעוט קהל שחטאו בשגגת מעשה, הם בוודאי חייבים קורבן. והראיה, שאין בית דין מביאים על ידיהם פר בהוראה, אם הם יחטאו על פי הוראת בית דין, כיוון שהם רק מיעוט, בית דין לא יביאו על ידיהם פר. בית דין לא יביא על ידיהם פר, אבל הם עצמם כן יהיו חייבים. הן עצמם המיעוט שיעשו בהוראת בית דין, כן חייבים. אז לכן גם כן כשהם חוטאים בלי הוראת בית דין הם חייבים. אבל יכול רוב ציבור שעשו בשגגת מעשה, יהיו פטורים? רוב ציבור שחוטאים, רוב הציבור שחשב שהחלב זה שומן ואכל אותו, שם אולי יהיו פטורים. למה? שהרי בית דין מבין עליהם פער בהוראה. כאשר הם עושים חטא על פי הוראת בית דין, הבית דין מביא פר, והם עצמם פטורים. אז אולי בכל חטא, גם בלי הוראת בית דין, כיוון שהם ציבור, ציבור לא מביא, לא מביא קורבן. תלמוד לא מעם הארץ אפילו רובו. אומרת הברייתא, לא, תדע לך, יש פסוק מעם הארץ שאפילו כל הציבור כולו, אם הוא עשה חטא בטעות בשגגת מעשה, יביא כל אחד ואחד קורבן. אז הנה יש לנו כאן ברייתא שסוברת.
שכשאנשים שהם מיעוט עושים על פי הוראת בית דין, הם כיחידים חייבים להביא קורבן, לא כמו המשנה שלנו. אומר רב פופה ממאי, דילמה לא הן ולא בית דין. כשמיעוט חוטאים, גם בית דין לא מביא פר, וגם הם עצמם לא מביאים פר. מה רב פופה רוצה לומר? שאולי כוונת הברייתא, הברייתא רוצה לומר, דווקא רוב, לחלק בין רוב למיעוט. מיעוט שבית דין לא מביאים עליהם פר, אין להם שם ציבור. אבל רוב שבית דין מביאים עליהם פר, מקבלים שם ציבור. אז אולי כשהם עושים חטא, לא יביאו קורבן, כל יחיד ויחיד. אבל אין לך ראייה מוכחת, אומר רב פופה, שהברייתא סוברת שמיעוט שעושים בהוראת בית דין, כל יחיד מביא קורבן. אומרת הגמרא, יש פה קצת אריכות לשון בגמרא. אבל נבהר כך, כפי שמפרשים כאן. יוחי. אם אתה רוצה לומר שאין הבדל באמת בין מיעוט לרבים, שגם הרבים פטורים מלהביא קורבן יחיד כל אחד, וגם המיעוט פטורים. מה יאירא דקמא הדא, אל רובה לחיובה. למה הברייתא צריכה להתחיל ולהוכיח מזה? היא מתחילה להוכיח שהרוב חייב. למה היא צריכה לדון על הרוב? לא מכלל דמיות בהוראה כבר פשוט לה. כבר קיים על אדם חייבו בהוראה. למה הברייתא הולכת ככה? אם אתה צודק רב פופה, שגם על המיעוט לא יודעים שהם חייבים, אז בנהדה ברישא על המיעוט הם מחייב בשגיגת מעשה. קודם כל תוכיח שהמיעוט חייב. ולבסוף נהדר על רובה לחיוב ובשעת מעשה. אלא לאו, מדלא מהדר קודם כל הברייתא להוכיח על מיעוט הם מחייבים בשגיגת מעשה. ובסוף מהדר על רובה לחיוב ובשגיגת מעשה. אלא מיד מתחילים להוכיח רק על הרוב. שמע מן המיעוט בהוראה חייבים. כסבה וסעירה. ושלא בהוראה בשגיגת מעשה. גם כן חייבים. אז מילא, הברייתא מיד מתחילה ומוכיחה. לא רק המיעוט חייב, אלא גם רוב, בשגיגת מעשה, בלי הוראת בית דין, גם כל אחד ואחד חייב, כסבה ושעירה. טוב, אז בעצם הבאנו שתי ברייתות, שניהם בתורס קויאני. אחת סוברת, שיחיד שעשה בהוראת בית דין פטור, כמו המשנה שלנו, והשנייה סוברת שחייב. ומה אמר... רב יהודה אמר שמואל, שזאת שמחייבת זה רבונו, וזאת שפותרת זה רב יהודה. מי אמר? אולי הפוך. שאתה מראה, ממה היא דקמה את הרב יהודה שהוא המחייב, ובטרה את הרבונו, נעימה איפכה. נכון שאתה אומר שזה רב יהודה, כי סתם תרסקויאנים זה רב יהודה. אבל ברגע שיש לך סתירה בין הברייתות, אולי רב יהודה זה שמחייב, מי אמר שזה הוא זה שפותר? עונה הגמרא, מן שמעת לידידה רשמיות, כי גבני, הרי הברייתא הראשונה שפותרת דרשה שלושה מיעוטים. מי זה התנא שדורש ככה? רב יהודה היא, נתניה, רב יהודה אומר, זאת תורת העולה היא. זאת היא העולה, הרי אלו שלושה מיעוטים. אז אם כן, מוכח שהברייתא הזאת זה רב יהודה. רש"י שואל, רש"י בהמשך הגמרא פה שואל, הרי יש לנו כלל, אין מיעוט אחר מיעוט. אלא לרבות, אם יש פה שלושה מיעוטים, איך דורשים שלושה מיעוטים? אז אומר רש"י, בירושלמי מפרש, אנא מילא יחדלי כאלה בית מיעוטים, אבל יחדלי כגימל מיעוטים, בזה אחר זה, בחד קרוא, כולו עטו למעט. אומר רש"י, וכן בלמד בית מידות מצאתי. ובא יסיימה, את הברייתא השנייה שפותחת, ועדיין אני אומר, לא מצית מוקמת לה כרב יהודה. כי מה כתוב שם? רוב הקהל שחטו, בית דין מביאים על ידיהם פר. הברייתא הזאת סוברת שבית הדין הוא זה שמביא את הפר, זה לא נכון. והיא רב יהודה, הוא סובר אחרת, אמר ציבור דמייתא, בית דין לא, דתנן המשנה לקמון. רב יהודה אומר שבעה שבטים שחטאו מביאים זין פרים. מי מביאים? כל שבט ושבט מביא פר. אבל בית הדין לא. אז אם כן חייב להיות שהברייתא השנייה היא לא רב יהודה, אז הראשונה היא רב יהודה. עד כאן דף ב'.